רדיו כל נתניה בתדר 106 FM מאחל לכל המאזינים חג חנוכה שמח. טוב מאזינים יקרים, אתם על רדיו 106 FM, ושוב אנחנו פה בתוכנית מוזיקה במנהרת הזמן. והפעם אנחנו כאן בשנת 1981. היום בתוכנית נדבר על כל היסטוריית המוזיקה, מה שקרה ולא קרה בשנת 81. באולפן תהיה אצלנו כרגיל עדס, שתספר לנו על תחילת הדרך של גלי עטרי וטיסלאם. יהיה אצלנו גם שלומי, שיספר לנו על הופעותיו של אריק איינשטיין. וכמובן, גם שרית שתספר לנו כמו כל שבוע אלבומים בולטים שיצאו כמו קווין, שלום חנוך ועוד רבים וטובים. יהיה לנו מוזיקה טובה שתחזיר את כולנו לזמנים יפים. אז אל תלכו לשום מקום, כי מיד אחרי המבזק, בוב מרלי קופץ לבקר. ועכשיו, מבזק קצר משנת 81 מפי מור נאמן. הלהקה שחיית בפלאגר 1000 כבאים התפרקה עקב עזיבתו של גידיגו והצטרפותו למחזה ההתשה. להקת טיסלאם שזכתה בתואר להקת השנה ושירים ולראות עולם זכתה בתואר שיר השנה גם הפעם. אופרה חזה נבחרה שוב לזמרת השנה של רשת ג' להקת האבי מטל הבריטית איירון מיידן תוציא את אלבומה השני ברביעי בפברואר. לאלבום זה הצטרף הגיטריסט אדרין סמית. מור, אנחנו נאלץ, הייתה לנו תקלה קטנה ואנחנו נאלץ לשמוע אותך שוב פעם. מההתחלה? מההתחלה, בוא תספר לנו, המבזק משנת 81. אוקיי, אז המבזק משנת 1981, שזה היום כמובן, התאריך כולם יודעים. נתחיל במבזק מרעיש, לצערנו התפרקה להקת הרוק דודה, שהוקמה בשנה שעברה על ידי דני סנדרסון וגידי גוב. הלהקה שאחראית לשלגר 1000 כבאים התפרקה עקב עזיבתו של גידי גוב והצטרפותו למחזה ההתשה. להקת טיסלאם זכתה בתואר להקת השרה ושירם, לראות אותה היום זכה בתואר שיר השנה. אופרה חזה נבחרה שוב לזמרת השנה של רשת ג' להקת ההבי מטל הבריטית איירון מיידן תוציא את אלבומה השני ברביעי בפברואר. לאלבום זה הצטרף הגיטריסט אדריאן סמית. לצערנו, הסולן פול דיאנו פוטר מהלהקה עקב צריכת אלכוהול וסמים, ולכן לא משתתף באלבום זה. אירוע מצער ועשיר ברקע, כולם שומעים אותו, השבוע הלך לעולמו הזמר הדגול בוב מרלי. תנחומים למשפחה. תודה רבה שחזרתם אלינו, ועכשיו הגיע לאולפן הדס עם הפריצות הגדולות של 81. אהלן.
בואי תרחיב לנו קצת על בוב מרלי ששמענו עליו כרגע. אוקיי, אז כמו שאמרנו, בשנת 81 הלך לעולמו מלך הרגע הבלתי מעורער בוב מרלי בהיותו בן 36 שנים בלבד. מרלי נפטר כתוצאה ממחלת הסרטן שתקפה אותו לא פחות מאשר בבוהן שברגלו. וואו, זה מוזר. כן. בוב מרלי הפך מזוהה כמעט בלעדי עם מוזיקת הרגע, למרות שהיו לפניו כמה כאלה ששרו רגע. הסיבה לכך היא שמרלי הוא הראשון שהפיץ את סגנון הרגע מחוץ למולדתו ג'מייקה. פריצתו המוזיקלית העולמית של מרלי החלה בשנת 75 עם הוצאת האלבום Naughty Dread, שהלהיט המוכר ביותר מתוכו הוא No Woman No Cry, נכון? השיר שכרגע שמענו. נכון. מרלי השפיע מוזיקלית על אומנים מערביים רבים ועל המוזיקה הערבית, המערבית בכלל, בעיקר מכיוון שהצליח לשלב בכישרון רב מוזיקה מערבית בת זמנו עם מוזיקת רגעי וסאקה מקומיות מג'מייקה. גם על אומנים ישראלים הוא השפיע, כמו למשל מוש בן ארי. נכון, הוא באמת מזכיר קצת את המוזיקה. כן, עם הרסטות והכל. המסר הוא אחד המרכיבים החשובים בשיריו של מרלי. שבעצם מדברים על חופש ושלום ברובם. נכון, ומדברים גם על קשיי יומו של האדם הג'מייקני הפשוט. מרלי בעצמו אמר שהמוזיקה אינה חשובה, אנחנו מתעסקים במסר. המוזיקה היא לא בשביל לברוח, היא בשביל להקשיב לה. יפה, טוב, עכשיו דיברת לנו על זמר בחול, ומה קורה בארץ באותו זמן? אוקיי, אז שנת 81 הייתה נקודת מפנה בקריירה של גלי עטרי, הייתה מאוד מבורכת עבורה. רובנו זוכרים את גלי, בעיקר מאז שזכתה באירוויזיון 79 עם להקת חלב ודבש בשיר. הללויה. הללויה. אבל למעשה כבר בשנת 81 גלי עזבה את הלהקה, בשנת 80 היא עזבה את הלהקה, ובשנת 81 יוציאה את אלבום הסולו הראשון שלה, לא יודעת. לא יודעת מה? לא יודעת, תשאלי את גלי. אבל האלבום הזה הוא אלבום רוק שהוסיף צבע מעניין לדמותה של עטרי, שעד אז הייתה מוכרת לכולנו כזמרת כזאת לכל המשפחה. מעכשיו ניתה לה תדמית של נערת רוק. זה בעצם האלבום שהיא זכתה למחמאה של הגל החדש של גלי? בדיוק, בדיוק זה האלבום. מהאלבום הזה יצאו להיטים רבים, כמו למשל, קח אותי הביתה, עד שנשוב, והדואט המוכר עם מני בגר. דואט פרידה. דואט פרידה. לאור הצלחת השיר והאלבום בכלל, יצאו השניים לסיבוב הופעות משותף. שנת 81, חשוב לציין, לא הייתה מבורכת רק בשביל גלי. זו הייתה שנת הפריצה של טיסלאם. בשנה הזו היא הוציאה את אלבום הבכורה שלה. מעניין לדעת שראשית דרכה של טיסלאם התחילה דווקא ברדיו. באמת? כן, כן. בואי תשמעי. איזר אשדוד שירת כעורך מוזיקלי בגלי צהל. שם הוא הכיר את יאיר ניצני, ששירת כטכנאי. שניהם בתור, אנחנו יודעים שחיילים לא מרוויחים הרבה, אז כהשלמת הכנסה שניהם ניגנו דיסקו באירועים. עדס, זה רעיון טוב בשבילנו גם, נראה לי. להקיד פה איזה דיסקו. בכל מקרה, הם הקליטו במהלך שירותם בשנת 70 בערך, זו הייתה חלטורה שבלי רשות הם הקליטו באולפנים של גלץ, את השיר שכולנו מכירים כיום, לא רוצה עוד דיסקו. תנו לי רוק אנרול. בדיוק, תנו לי, תנו לי רוק אנרול. ומאוחר יותר הצטרף אליהם דני בסן, שעבד בדיסקו עם אשדות. מאוחר יותר הצטרפו אליהם גם צו פילוסוף וסמי ברזל, שאני לא יודעת איך אומרים את השם שלו. בכל מקרה, האלבום, כמו שאמרנו, האלבום הראשון, רדיו חזק, יצא ב-81, הם זכו לאהדה רבה והחלו לעבוד מיד על סיבוב ההופעות שלהם. רדיו חזק, שיר מצוין שעד היום מושמע ברדיו, ובואו נשמע. יאללה.